כאשר אנחנו משתמשים בפונקציות אקסל, ישנם תאים שמכילים נתונים, וישנם תאים שמכילים פונקציות או נוסחאות, שמתייחסות לנתונים. התאים שמכילים את הנתונים נקראים מזינים, והתאים שמכילים את הפונקציות והנוסחאות נקראים תאים ניזונים. אם נביט בגיליון, נוכל לראות שיש לי כאן תאים עם ערכים, המחיר והכמות. ויש כאן תאים שמכילים נוסחה, כאן ה הכל. כאשר אני עומדת בתא של הנוסחה, אני מעוניינת לדעת מיהם התאים המזינים אותו. כל שעליי לעשות הוא לגשת לכרטיסיית נוסחאות, וללחוץ על עקוב אחר מזינים, כאן. אקסל מסמן את כל התאים שמשתתפים בחישוב התוצאה, ומציג בצורה ויזואלית כך שנוח לי לראות. בואו נסיר את החיצים. ובואו נבדוק את המקרה ההפוך. אני עומדת בתא מסוים ורוצה לראות באילו נוסחאות הוא משתתף. אז הפעם אני אלחץ על עקוב אחר ניזונים, כאן. ואתם יכולים לראות שהתא הזה משתתף בחישוב הנוסחה של C2. בואו נסיר חיצים. ובואו נראה מקרה מעניין, התא הזה, C2, הוא תא שיש בו נוסחה, אבל הוא גם ניזון וגם מזין. ממה הוא ניזון? שוב, כמו שראינו קודם, עקוב אחר מזינים, ואנחנו רואים שהוא ניזון מהתאים A2 ו-B2, נסיר את החיצים. אבל בואו נראה אילו תאים ניזונים ממנו, עקוב אחר ניזונים, ואנחנו יכולים לראות שהתא הזה משתתף בחישוב הסך הכל. נסיר את החיצים, אז השימוש בניזונים ומזינים בעצם עוזר לנו לדעת אילו תאים משתתפים בחישובים של תאים אחרים וכל... מהם מה המקורות שלו. דרך אגב, את השימוש במזינים אנחנו יכולים לעקוף באמצעות לחיצה כפולה על תא שיש פה נוסחה. למשל, התא הזה, אם אני אלחץ כאן לחיצה כפולה ואכניס אותו למצב עריכה, שימו לב, B2 כפול A2, B2 מופיע בכחול, והתא הזה, B2, מופיע גם הוא בצבע כחול. A2 מופיע באדום, ואנחנו יכולים לראות גם כאן. ש-A2 מוקף במסגרת אדומה. אז זאת עוד דרך לראות את המזינים שיש לנו, בואו נלחץ על אסקייפ על מנת לצאת ממצב עריכה. השימוש במזינים וניזונים יעזור לנו להתמצא בטבלאות גדולות, שבהם אנחנו רוצים לראות מהם מה הקשרים שבין הנתונים. אז בואו נעבור לשיעור הבא ונלמד על חנות האפליקציות של אקסל.